תבדוק ש... לכבוד, לכבוד 7 שנים לפלמ"ח, כתב נתן אלתרמן את השיר מסביב למדורה. ובשיר מסביב למדורה, בעצם חוץ מהעובדה שהוא כתב את השיר, שזה כבר דבר בפני עצמו, הוא כותב בתוך השיר מה נשיר עליהם הנשיר. הם עושים זאת יפה מאיתנו, בעצמם הם כותבים להם שיר, ואפילו ספרים כבר נתנו. וכולנו יודעים, בעוד יומיים, יום הזיכרון, חלקנו נפקוד את בתי העלמין, וחלקנו נראה סרטי זיכרון, וחלקנו ניסע ברכבים ממקום למקום, אבל מה שילווה את כולנו זה הפסקול הישראלי, כן, שירי המלחמות שהוא למעשה חלק בלתי נפרד מהזיכרון הישראלי, הדרך לחוש ולחוות ולהתגעגע ולהיות חלק, להיות ישראלי, זה חלק בלתי נפרד. ואני מזמין את חוקרת הזמר העברי ענת הופמן לשאת דברים על שירת מלחמת העצמאות. ולזה אני אמרה לי את אחרי אביך, לא? אז כמה יש לי? סליחה. לא, לא. אני אמרתי. אני הייתה לך חשב לי אחרי 10 דקות, אבל אני אסמן לי, אבל תגיד לי בסביבה. בין חצי שעה לבנה. נעים מאוד. אני מאוד שמחה, מאוד מתרגשת להיות פה. שומעים טוב? אני העברתי את הנפלא. אז באמת ערב מאוד מאוד מרגש למיזם מאוד מאוד משמעותי. ואני חייבת להתחיל עם זה לפני השירה ונגיע גם אליה, כי זה המנדט שאני קיבלתי לערב הזה. נספר לכם חוויה שעברתי בפסח האחרון. בפסח האחרון יצאתי להדריך יום אחד, אני מורה דרך, אני מתעסקת בכמה תחומים שקשורים בין הארץ והשירה שלה. בכל מקרה יצא לי להדריך קבוצה של אנשים, מתעניינים, מקסימים, בעיקר בעקבות פריצת הדרך לירושלים במלחמת העצמאות. ועלינו לתצפית, אחת התצפיות הכי יפות שישנן על המרחב כאן, מצפור שער הגיא, חירבת חתולה, ממש גם כל השינויים שם עכשיו, זה הפך להיות אפילו יותר פשוט. ואני עומדת שם ומדברת וככה מצביעה ורואים הכי יפה שם, הרי מה זה שער הגיא. וכל מה שאנחנו רואים זה פקקים. פקקים למזרח, פקקים למערב, כולם עומדים על הדרך. ואני עומדת ומדברת, ומי שמכיר את המקום, יש שם כתוב את השיר בבל וואד, ואתה אומר, שיירות פרצו בדרך אל העיר, ואתה עומד מול זה ואתה אומר, וואו, שיירות כמו אז, אבל כל כך שונה. שיירות שפרצו אז את הדרך, לעומת שיירות של אנשים שמטיילים. זה כל כך מרגש, והחיבור הזה בין הימים ההם לזמן הזה, הוא חיבור שאם לא היינו מודעים אליו, לא היינו יכולים להיות מוקירי תודה על המציאות המבורכת הזאת. והספר הזה הוא באמת אבן מדהימה בפסיפס הזה. אז זה באמת בהצדעה, בטח ללוחמים וגם לאביחי על הפרויקט הנפלא. אז אנחנו בענייני שירת מלחמת העצמאות. תראו, בואו נדבר רגע בכנות, אוקיי? שירת מלחמת העצמאות בערב שנותנים לי בו כחצי שעה, זה לא פייר. לא פייר. וכשדיברנו בשיחה המקדימה, איזה שירים אולי נעלה, ואביחי ואני עשינו איזה דוק רב של אולי זה, אולי זה. אי אפשר לתמצת את שירת מלחמת העצמאות בכמה דקות. זה הרי דבר נרחב, וכשאני אסיים, אני מראש מכינה אתכם. אתם תהיו מתוסכלים כי לא הזכרתי את ולא הזכרתי את. אז מראש, תסלחו לי על זה. כי באמת זה דבר מאוד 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 רחב, מאוד מאוד שנוגע לכולנו. אבל ניסיתי בכל זאת למצוא כמה קווים משמעותיים בסיפור ולפרוס אותם כאן בפניכם, וגם אפילו קצת נשמע, ואתם מוזמנים כמובן להצטרף ולשיר.
רק אני אקדים ואגיד שהשירים שאני אתייחס אליהם היום בגדול הם שירי הזמר. הייתי צריכה לבחור, יכולתי ללכת על השירה הלירית, השירה הצרופה, אמיר גלבוע ויהודה עמיחי, אז אותם, זה לספר הבא, אביחי, אוקיי? אז אנחנו נדבר יותר על שירי הזמר. אז קודם כל, לפני הכל כהקדמה, ישנו משולש מאוד מאוד משמעותי של שירי המלחמות בכלליות, ובתוכם של שירי מלחמת העצמאות. משולש שמחבר בין השיר, המלחמה והזיכרון. זה הסיפור. יש לנו שיר, והוא מחובר למלחמה, והוא מייצר זיכרון, ובחיבור הזה השיר פועל. בחיבור הזה השיר פועל, ותאמינו או לא, ותאמינו, זה לא מתחיל במלחמת העצמאות. לא מתחיל במלחמת העצמאות. ואם אני אלך אחורה בזמן, המקור הכי מעניין אולי ומחובר כאן לשטח, וזה מוקדש למכינת תבור שנמצאת כאן, הנה סוף הקרב במרחב שם, ספר שופטים. ויחנה אלוהים ביום ההוא את יבין מלך כנען לפני בני ישראל, ותלך יד בני ישראל הלוך וקשה על יבין מלך כנען, עד אשר החיתו את יבין מלך כנען. סוף הקרב של ברק ודבורה, סליחה, סוף הקרב של דבורה וברק. הסוף של הקרב שם, זה הפסוק האחרון של הקרב. או במילים אחרות, שופטים פרק ד', פסוק אחרון. שופטים פרק ה', הפסוק הבא יהיה, ותשר דבורה וברק בן אבינועם ביום ההוא לאמור. הסתיימה המלחמה, אנחנו מתחילים לשיר. אנחנו מתחילים לעצב את מה שהמלחמה הזאת היא עבורנו. החיבור הזה בין המלחמה לבין השיר, לבין הזיכרון, הוא חיבור קיים. והוא מתחולל בסוף המלחמה, בוודאי, לפעמים אפילו שנים אחרי המלחמה. במקרה של מלחמת העצמאות בצורה מאוד מאוד משמעותית, זה קורה כבר במהלך המלחמה. וכאן אני חייבת להכניס סוגריים חשובים מאוד מאוד לטעמי. מלחמת העצמאות היא לא רק מלחמת העצמאות, היא גם הימים הראשונים של מדינת ישראל. כלומר, לסיפור של הזהות, לסיפור של המשמעות, יש רובד נוסף. זה לא רק המלחמה שאנחנו מנסים להבין את המשמעות שלה, להתעצם לאור המהלכים ולאור הגבורה. יש כאן בנייה של חברה, בנייה של מדינה, וגם זה משמעותי מאוד מאוד מאוד. אני הייתי צריכה לבחור את השירים שיתמצצו לנו קצת את הרוח, ונראה את המאפיינים שהולכים בתוכם, ובחרתי בכמה שירים, במקרה חלקם של השירים, אפילו אני חושבת שאחוז גבוה מתוכם יהיו שירים שמחוברים לפלמ"ח, אבל ממש ממש לא, הרי לא רק הפלמ"ח לחם במלחמת העצמאות, הפלמ"ח ויחידות של האחיש וההגנה ומתנדבים מחוץ לארץ וכולי וכולי, והאזרחים שחלקם שנפלו גם חוילו אחרי מותם, כן, זה סיפור מאוד מאוד רחב, אבל השיר הראשון שלי התחבר לפלמ"ח, ולא דיברתי עם אביעד לפני על הסדר של הדברים, אבל בצורה מאוד מאוד לא מפתיעה, אני בדיוק מתחברת להקדמה שהקדים אליי אביעד. הפלמ"ח נולד ב-1941 בניסן, הנה אנחנו עוד אותו מסיימים את החודש הזה, ניסן 1941. בהתחלה בכלל על מנת להילחם, להיות כוח לוחם למול הנאצים אם הם יפלשו לארץ ישראל. אחרי הקרב על אלמיין והתרחקות הזירה מארץ ישראל, הוא עובר למחתרת והופך להיות הפלמ"ח שאנחנו מכירים. הקיבוצים, ובעיקר הקיבוץ המאוחד, מאמצים את הפלמ"ח, וכאן מתחיל ההווי הזה של הפלמ"ח, של לגור בקיבוצים, חצי שבוע להתאמן, חצי שבוע להיות בקיבוץ כפקה, כן, לסגור את שיבוצי העבודה, וכאן מתחיל ההווי הגדול והרוח הגדולה. ולא סתם התמונה שצריכה להיות כאן לצד סמל פלמ"ח, זו המדורה. מסביב למדורה, מסביב למדורה היה, כן, גם הכותרת של יצחק שדה, אבל זה ביטוי שמספר לנו מה זה פלמ"ח. ואנחנו במלחמת העצמאות. מלחמת העצמאות, הפלמ"ח הוא הכוח הכי מיומן, שהכי צריך להשתמש בו בכל זווית כאן במרחב, והנה באמצע מלחמת העצמאות, ניסן תשח. ניסן תשח זה אומר שאנחנו אוטוטו במדינה, בניסן תשח, יום הולדת 7 לפלמ"ח, מזל טוב מכולנו. כמה שירים נכתבים על האירוע הזה,
שיר אחד שעליו אני לא אתייחס, רק אזכיר אותו, זה השיר בת שבע. בת שבע, בת שבע. אז בת שבע זה הפלמח, היא בת שבע. לא נורא שזה זכר או נקבה. זה שיר שגם נכתב ליום הולדת הזה. אבל כמו שנאמר נתן אלתרמן, שנזכיר אותו בכמה וכמה וכמה כיוונים היום, נתן אלתרמן מחליט לכתוב שיר יום הולדת שמח לפלמח. הרקע, המלחמה שמתחוללת כבר לא מעט חודשים מסוף נובמבר, 30 בנובמבר 47, ואנחנו כבר אוטוטו בהי בייר, כן? אוטוטו במדינה. והוא קורא לשיר מסביב למדורה. מסביב למדורה, שימו לב לתאריך המעניין, אתמול לפני, כן, בכ"ח בניסן, 7 במאי 48. ובשיר הזה מספר לנו אלתרמן בעצם במילים הנפלאות שלו, בטור השביעי, באותו טור אקטואלי שהוא מפרסם בעיתון דבר, מה זה פלמח. והוא אמר את הדברים הבאים. ומתם לא הייתה להם אם, לא ידע בצייתם לדרך. היה לילה עמוק ונושם כתמיד בניסן הירח. וישבה בו עדת נערים בני בלי שם, חשופי מרפקים וברך. הם הקשיבו הקשב ואחרש או שילבו בשיחה דבר ויכוח. לפניהם עלי רגל של אש, מדורה חגה נעה ברוח, לא יותר. אך בכתב האומה העיקש, אותו לילה נחרט עלי לוח. ומה זה פלמח אתם שואלים? הנה התשובה. את העול הפשוט כאפר הם נשאו בלי הבית אחורה. לא תקע לפניהם השופר, לא לוטף קודקודם בליל חורף, לא. בשני שרבולים הקשורים לצוואר, רק הסוודר חיבקה מעורף. נעליים נוקשות, ילקוטים, סעודה של זיתים ופרי תומר, וספלי אלומיניום כמותים, ורעות וקורבן לעין עומר. מה נשיר עליהם, מה נשיר? הם עושים זאת יפה מאיתנו, בעצמם הם כותבים להם שיר, ואפילו ספרים כבר נתנו. זהו טיב הפלמח, הוא איננו משאיר כל מלאכה לשלום משלנו. אבל ככה יוגד נא לאמור, נקודתיים. ואני אומרת בכוונת הנקודתיים האלה, כי בלחן זה קצת מתפספס, אבל ככה יוגד נא לאמור, נקודתיים. תשמעו פלמחניקים, תשמעו כולם. נערים, להבן הידוע, בין חגיו הגדולים של הדור, אין יפה מחגכם הצנוע. למולכם האומה, על סיפו של הדרור, משתחווה ובוכה, הבינוע. האומה ממש על הסף של הדלת, הנה היא כאן, היא משתחווה והיא בוכה, הבינוע. זה הפלמח, זה הרוח של פשטות, של לצאת, לצאת כנגד כל הסיכויים לפעמים, ושל ראות ושל קורבן לעין עומר. השיר נכתב במהלך המלחמה, באמצע המלחמה, אוטוטו תוקם מדינה, אוטוטו יפורק הפלמח. ורוח תשח נוטפת ממנו באמת בעוצמה רבה. יעברו הרבה, הרבה, הרבה שנים. ב-71, יאיר רוזנבלום ילחין את השיר. הוא יהיה דווקא מיועד ללהקת הנחל, אבל הוא מסיבות מעניינות כאלה ואחרות, הוא יעבור ללהקת פיקוד מרכז. אני רוצה כמה צלילים ברשותכם, ואתם מוזמנים כמובן להצטרף. אוי, רגע, לא שמתי כאן את השיר, אז לא, אותו לא נשמע, סליחה, אני רואה ששכחתי לשתול את השיר, אז אני מתנצלת, אבל יש לנו עוד כמה שירים לפנינו. חברים יקרים, זה המכלול, זה הרוח, זה הבגדול. אבל כאן אני רוצה שוב ללכת לספר הספרים, כי בספר הספרים, בספר ירמיהו, נאמר כך, כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כי איננו. הפסוק הכל כך ידוע הזה הוא מעניין מאוד, כי יש לנו כאן יחיד ורבים, יותר נכון, רבים ויחיד באותו משפט. מענה להינחם על בניה כי איננו. רגע, רגע, בניה כי אינם, מה זה כי איננו? אז רחל ששם משפחתה הוא אימנו, היא מבכה על בניה, אבל היא מבכה אותם אחד אחד אחד, כל אחד הוא איננו והוא איננו והוא איננו. זה הסיפור. וגם תשח, שאנחנו מדברים על הרוח, על הלוחמים, על המכלול, תשח הביאה לנו גם את האיננו. שירת תשח הביאה לנו גם את סיפורו של היחיד. ויש כמה וכמה וכמה סיפורי יחיד בתשח, הנה אחד מהם. האחד מהם נולד בעקבות הספר של משה שמיר שיצא ב-47,
הוא הלך בשדות. לקראת העלאה של המחזה הוא הלך בשדות, פונים לחיים חפר שיכתוב שיר. יכתוב כמה שירים, והוא כותב שיר. שיר על חבר שלו מהפלמ"ח. חיים חפר, אז חיים פיינר, חושב לעצמו איזה רוח של הדמות הזאת, של המפקד שם, אני רוצה להביא. יש לי חבר כזה, קוראים לו דודו. דודו צ'רקסקי, בן מושב, סליחה, קיבוצניקים, מושבניקים, בן מושב, כפר עזר, הוא בחור כארז, אין דבר בפלמ"ח שהוא לא השתתף בו. הוא השתתף בפריצה למחנה התלית, הוא השתתף בליל הגשרים, הוא השתתף בפעולות של פיצוץ הרדאר, הוא השתתף והוא ברוח מלכד את כולם. הוא הממם האגדי הזה בפלמ"ח, הוא הדמות שעומדת לי בראש. והוא כותב שיר, הנה אותו דודו. הערב יורד, עלי אופק בוער, רוחות בצמרת הרטיטו. ואנו, הופה, תראו, סביב למדורה נספר על איש הפלמ"ח ושמו דודו. איתנו הלך במסע המפרך, איתנו סיירו בגבול, בקום זיצי המזמר ועוד איך, איתנו סחב מן הלול. הגישו פינג'אן והגידו, היש עוד פלמחניק כמו דודו? הייתה לו בלורית מקורזלת שיער, הייתה לו בצחוק בעיניים, ואת הקיפו בנות הצוואר, צחקו עד לב השמיים, אך ליל הורדה מן החוף, מן הלב לא יחלוף, את עוגן בחושך חרק. הוא ילד נסע מן הים אל החוף, ליטף את לחיו ושתף. חשבו אז החבר'ה, אבוד הוא, לאן התגלגלת ידודו? האם כאן מסתיים השיר? לא. לשיר יש בית נוסף שנכתב כבר אז. השיר שמתאר את נפילתו של דודו בקרב. ודודו מתואר כמישהו שהוא לא רק חלק מההווי והרוח וכל מה שמסביב, דודו גם נפל בקרב. אבל רגע, דודו הוא אמיתי. הוא בחיים. הוא בחיים. ואתה כותב שהוא נפל בקרב? כן, כי זה רק השראה, זה רק הרעיון, זה רק הדמות. הוא מתאים לי לרוח הזאת של האלה שמסתערים. זה לא ש... ואז אנחנו כבר באביב של 48. באחד מהקרבות הקשים על מצודת ישע, מצודת כוח היום, בגליל העליון, באצבע הגליל, אחד מכפחת הלוחמים שעל שמה מצודת כוח, הוא דודו. דודו נפל והגשים בצורה מצמררת את השיר. השיר שנכתב בעודו בחיים, שרק הוא היה השראה לסגנון ולרוח. דודו מצטרף לשורת הנופלים, והוא קבור שם. במצודת כוח יש שם את הקבר, קבר האחים, שם הוא קבור. אגב, יש כמה שירים בשירי הזיכרון והשכול, אנחנו רואות אותו, זה היה הפסקול של יום הזיכרון, יש כמה שירים שהיו כאלה. גם אנחנו שנינו מאותו הכפר, נכתב על שני חברים מאותו הכפר, בעודם שניהם בחיים. וב-1973, זאב הלעמית, אחד משני החברים, נפל במלחמת יום הכיפורים, וגם השיר הזה הופך להיות נבואה שמגשימה את עצמה. יש כוח מצמרר לפעמים לשיר, ואני רוצה להשמיע כמה צלילים עמוקים עמוקים, כמו שרביעת ברדר כאן תשיר. הערב יורד עלי אופק בוער, רוחות בצמרת הרטיטו, ואנו סביב למדורה נספר על איש הפלמ"ח. איתנו הלך במסע המפרך, איתנו סיירו בגבול, בגונזיץ היה מזמר ועוד איך, איתנו צחק מן הלום. הגישו פינג'ן והגידו, היש עוד פלמחניק כמו דודו.
לא רק דודו הוא האחד שנכתב עליו. אנחנו גם מדברים הרבה על המכלול ועל הפרט, והנה עוד אחד מלוחמי מלחמת העצמאות שקיבל שיר, שיר שלו, שיר עליו. הבחור הוא גדעון פלי, בן קיבוץ קריית ענבים. הוא עבר, האמת שהוא לא נולד שם, הוא עבר לשם בגיל כמה חודשים. דמות מרתקת, כן, באימוני פלמח הוא נאסר באזור ים המלח. הוא היה כמה שנים בבית הכלא בירושלים. הוא היה החבר האהוב של ברכה פולד, שנהרגה בליל וינגייט, מי שמכיר. בכל מקרה, ג'וני נהרג בקרב על הקסטל, והוא קבור בקריית ענבים, אבל לא בחלקה של חללי חטיבת הראל, אלא בחלקה הצבאית של הקיבוץ, כי הוא משם. במלאת שנה לנפילתו, באלון של הקיבוץ התפרסם שיר, הנה פינתנו, והשם של השיר הוא ג'וני. מי כתב את השיר? אפשר לראות כאן? חיים גורי. הלילה שוב ראינו את פניך, חברנו ג'וני. הערפל עבר עם רוח הערים, וכוכבים זרחו אל מול פנינו. השביל עלה אל קו הרכס הלילי. בדרך אל העיר הבהוב אורות של חג, ראינו ג'וני. הזכרנו את שמך, חשבנו הוא איננו בינינו. אכזר ועל שני זכרם של הנופלים. עכשיו עוברים אנחנו בהרים האלה, זקופי קומה ושוחקים. הפחד יתרחק מנוף ביתך. הנה יבואו הגשמים ויעלו פרחי הסלע התרוגים. הנערות הצנה, התורות זרים במטפחות של תחלת. והאביב יבוא, יפה הוא אביבה של אדמתך. והלילות יראו אורות רבים וכל המון וזמר חוגגים. והשיר עוד ממשיך וממשיך. חיים חפר זוכר חבר אחד, הוא זוכר את כולם. והוא זוכר גם חבר אחד, את ג'וני. וכמו השאיפה שלו של יום אביב יבוא ורקפות תפרחנה, כשהוא מדבר על כל הלוחמים בדרך אל העיר, גם כאן הוא מספר לו על הפרחים שעוד יעלו כאן, באדמה הזאת, בין המוות לבין הפרחים. וכך הוא זכר את החבר הזה. האמת שהשיר הזה כמעט כמעט נעלם. כמעט כמעט נעלם. אפילו אחרי מותו של חיים גורי, כשמישהו הגיש את השיר הזה, את הפינה הזאת, לספרייה הלאומית, ששם נמצא הארכיון של חיים גורי, אז פנו לאליזה, לאליקה אשתו של חיים גורי, והיא אמרה, כן, ידעתי שהוא כתב איזה שיר על ג'וני, והוא עצמו כמעט לא זכר, הוא זכר את הנופלים, לא זכר את השירים שהוא כתב. כך הוא התאפיין. והנה עוד אחד, והנה גם השיר בכתב ידו, שנמצא באיזה תיקייה בספרייה הלאומית. חיים גורי זוכר את המכלול וזוכר אותם אחד אחד, וזה הסיפור של תש"ח, המכלול והאחד אחד. ואם אנחנו מדברים על רוח תש"ח, בין היתר היא תבוא לידי ביטוי בספר הזה, שערכו חיים גורי וחיים חפר, תראו איזה שמות מלאי חיים, שמדברים על המשפחה הזאת של הפלמ"ח, וכמה שירים יהיו שם. הנה השניים, מימין חיים חפר, חיים פיינר, משמאל חיים גורי, שניהם בתמונות מימיהם בפלמ"ח. הנה גם, אופה, הנה לימים קבריהם של שני החיים, כן, חיים חפר שקבור בעין הוד, שעל קברו סמל הפלמ"ח. הנה חיים גורי שקבור בהר המנוחות, שלמשפחה יהיה חשוב, וכנראה לא בכדי, שיכתב שם אהובינו, איש אוהב. האהבה הייתה באמת חלק מסיפורם, ותסלחו לי על ההשלכה הרחוקה כל כך, אבל זו תמונה מתוכנית הטלוויזיה מהשנים האחרונות, לא יודעת מי יכיר או לא יכיר, תוכנית שכתב אדיר מילר, רמזור. אז יש כאן שלושה גברים, כל אחד מהם, אחד נשוי, אחד רווק, אחד עם חברה, כל מיני כאלה. ואיך קוראים לבחור ההולל ביותר שם? חפר, ושם משפחתו, גורי, חפר גורי. הוא הדמות הסוערת בין השלושה, והבחירה הזאת היא בחירה נורא מעניינת, כן? ומה אני מביאה לכם באמצע שירת השח? לקרוא למישהו, לאיזה דמות חפר גורי, א', זה אומר שהבן אדם מכיר קצת שירה, אבל החיבור הוא חיבור כל כך משמעותי בין השניים.
הוא חפר גורי, זה חפר גורי בסדרה, והנה אפילו בימינו הם נוכחים במאחורי הקלעים. בכל מקרה, בספר הזה שמאגד בעיקר שירים וקצת עלילות, השניים הביאו כל מיני שירים, למשל, כשנמות יקברו אותנו ביקבר ראשון לציון, זה לא שיר פלמח. בפלמח ישנו את זה לכשנמות יקברו אותנו בהרי בבל וואד. האהבה היא לקחת את השירים ולהתאים אותם, ובעיקר להיות כמשפחה. חברים, חיים גורי, שכבר הוזכר כאן ויוזכר כאן ובצדק לא מעט, חיים גורי נולד ב-1923, נתון מעניין. אבל כשהוא נתבקש לכתוב את הביוגרפיה שלו, הוא לא אמר נולדתי ב-1923, אלא בחר להציג את עצמו קצת אחרת. נולדתי 3 שנים לאחר נפילת טרומפלדור. 2 לאחר רצח ברנר ו6 שנים לפני מאורעות תרפ"ט והשחיטה הגדולה בחברון. הייתי בן 12 כשהחלו מאורעות תרצ"ו והמרד הערבי הגדול. חיים גורי אמר, אני חלק מהסיפור של מה שקורה כאן. אני לא נולדתי ב-1923, נולדתי 3 שנים אחרי מות, אחרי נפילת טרומפלדור. זה הנון צדיק. זה משם אני מתחיל. וזו הדמות שלו, שבאמת הייתה מאוד מאוד מחוברת והרבה הרבה מרוח תשח, כתובה במילותיו שלו, הנה תמונה מילדותו, אוחז עיפרון, מה יותר מתאים מזה. וב-1947 חיים גורי, נשלח מטעם הפלמ"ח להונגריה לסייע לשארית הפלטה. הוא קרא למפגש הזה פגישה עם האח הלא ידוע. הוא היה צבר, הוא נולד בתל אביב, מה לו ולהגיע לשם? והוא רואה וחווה, ובתחילת מלחמת העצמאות הוא שם, והוא אכל את הלב על זה שהוא שומע על הקרבות והוא לא נלחם עם החברים שלו בפלמ"ח. וכשהוא שם, הוא נמצא בהונגריה, שולחים אותו מטעם העניינים שם לוינה לכמה עניינים, ושם הוא רואה ידיעה, אנחנו בינואר 48, על הלמדהי שנפלו בדרכם לגוש עציון. הוא שומע על זה בנחר, בוינה, הוא חוזר להונגריה, שם הוא בינתיים נמצא, והוא יושב וכותב את אחד השירים הראשונים שלו שהתייחסו למלחמת העצמאות. הוא כותב שיר שנקרא הנה מוטלות גופותינו. עכשיו, חיים גורי כתב את השיר, התרגש, כתב, קרא את מה שהוא כתב, לא אהב, כבצ'ץ' וזרק לאש. אבל בשמחתנו הרבה הוא פספס. הוא לא קלע לתוך האח את השיר. ובעלת הבית שהייתה אישה הונגריה, ראתה איזה נייר מקובצ'ת של הרצפה, היא הרימה אותו, היא לא ידעה עברית, היא לא מבינה מה כתוב שם, אבל שיר, אתה רואה שזה שיר. והיא באה לחיים גורי ואומרת לו, שמה, אני יודעת מה קרה לך, בעלי גם כותב שירה. אתה כתבת, אתה לא אהבת, אתה זרקת, מניסיון שלי, תקרא את זה שוב, יש בזה אולי משהו. וחיים גורי יושב, מתקן, ושולח לארץ. ובערך חודש פלוס אחרי נפילת הלמדי, השיר מתפרסם. עוד לא קראו לחיים גורי גורי בכלל. קראו לו חיים גורפינקל, זה היה השם המלא. והחבר'ה בפלמ"ח קראו לו ג'ורי. והנה, הנה מוטלות גופנו מאת ג'ורי. עכשיו השיר הזה, הנה יותר ברור כאן, השיר הזה, שלא נקרא את כולו, מתמצת בהרבה מאוד דברים את הסיפור כולו ואת התפיסה של חיים גורי בשירה שלו על מלחמת העצמאות. לדני וחבריו, דני עשה קורס קצינים בפלמ"ח עם חיים גורי. דני מס, מפקד הלמד האיש, תודה, סליחה, דיברתי לא מספיק ברור. ראה, הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה, ארוכה. כך נפתח השיר. איפה כותב את זה חיים גורי? בהונגריה. מה הוא עושה בהונגריה? הוא מנסה לארגן את ניצולי השואה. היומיום שלו זה שואה וניצולי שואה. הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה ארוכה. חייבים להבין את זה שקוראים את השיר הזה. יש עוד קונטקסט מעבר ללמדהי. שורה ארוכה ארוכה. הוא נמצא עם השורדים המעטים. פנינו שונו, המוות נשקף מעינינו, איננו נושמים. קווים נגוהות אחרונים והערב צונח בהר. ראה, לא נקום להלך בדרכים לאורה של שקיעה רחוקה.
לא נאהב, לא נרעיד מיתרים בצלילים ענוגים ודמומים, לא נשאג בגנים את הרוח עוברת ביער. אני טיפה מדלגת, לא בגדנו, ראה, נשקנו צמוד וברוקן כדורים אשפתנו ריקה. שאלו את חיים גורי לימים, איך ידעת? אתה בהונגריה, איך ידעת? שמצאו אבן ביד של אחת הגופות, נלחמו באבנים ומקלות כי נגמרה התחמושת, איך ידעת? הוא לא הבין בכלל את השאלה, מה זאת אומרת, אני מכיר את דני מס המפקד שלהם. אין מצב שזה היה אחרת. והוא כותב וכותב בפיהם של המתים, והמוטיב הזה של המת החי, הוא מת והוא חי, הוא מת והוא מדבר, יחזור שוב ושוב בשירים שלו, והשיר מסתיים. אדום, סליחה, אני לא אזוז יותר מדי. הנה מוטלות גופותינו שורה ארוכה ואיננו נושמים. אך הרוח עזה בהרים ונושמת. והבוקר נולד וזריחת התללים רוננה. עוד נשוב, ניפגש, נחזור כפרחים אדומים. תכירונו מיד, זו מחלקת ההר האילמת, אז נפרח. את תידום בהרים, זעקת יריעה האחרונה. אותם למדי יחזרו כפרחים אדומים. הם ישובו כפרחים אדומים, והמוטיב הזה לא יגיע רק בשיר הזה, אלא יחזור כמעט בכל שירת תש"ח של חיים גורי. הנה הגענו לאחד מגדולי שירי הזיכרון של תש"ח, השיר באבל וואד. תראו, פרופסור אריאל הירשפלד, אחד מגדולי חוקרי השירה והזמר, מציב את באבל וואד ואת הרעות בתור, כן, חוד החנית. של שירת מלחמת העצמאות, בעיצוב שלה את התודעה שלנו ולא סתם. המונח באבל וואד זה השם הערבי של המקום, השם שער הגיא הוא שם מקראי, כן? ויבן עוזיהו מגדלים בירושלים, ויחזקם, רגע, יש משהו לפני ויחזקם, על שער הפינה ועל שער הגיא. השער בירושלים שפנה אל הגיא זה שער הגיא. והבחירה לתת לבאבל וואד את השם העברי שער הגיא היא בחירה מרתקת. הרי זה לא התרגום האמיתי, באבל וואד לא שווה תרגום שער הגיא. זה שער הוואדי, שער הנחל. שער הגיא זו בחירה תנכית. ואותו באבל וואד, אותה נקודה שבה השפלה הופכת להיות הר, שהדרך פתאום נסגרת, הנקודה הזאת שנושאי השיירות, מלווי השיירות, מתארים את הזיעה המתחילה לזול מתוך פחד, כי מותקלים שם, זו כותרת השיר הכי אולי ידוע של המרחב הזה במלחמת העצמאות. והשיר הזה שכאמור חיים גורי כתב, הוא כתב אותו עוד ב-48, עוד בימי המלחמה. לא בתחילת המלחמה, אבל בהמשכה. השיר הזה הוא שיר שאפשר לנתח אותו, רק כן, חצי שעה, 40 דקות רק לדבר על השיר הזה, אבל כמה דברים. פה אני עובר, ניצב ליד האבן, כביש אספלט שחור, סלעים ורכסים, ערב את יורד, רוח ים נושבת, אור כוכב ראשון מעבר בית מחסיר. הנה אנחנו בבית מאיר, על המקום שיושב על שרידי הכפר בית מחסיר. תראו כמה נונצדיקים, פה, פה, פה. ובשיר הזה יהיו עוד הרבה פה. חברים, שירי זיכרון נעים בתווך הזה של החי המת. החי המת, המת החי. ולכן אנחנו צריכים לכתוב אותם בנקודות תפר כאלה שבין הקיץ לסתיו, בין היום לבין הלילה. כן, אנחנו עכשיו הערב, יש רוח שנושבת פתאום. כאן יכול להיכתב השיר. באבל וואד, לנצח זכור נא את שמותינו. שיירות פרצו בדרך אל העיר. מילה אחת חסרה כאן בשיר, ירושלים, לא מופיע ירושלים. העיר יש העיר אחת. בצידי הדרך מוטלים מתינו, שלד הברזל שותק כמו ראי. פה רתחו בשמש זפת ועופרת, פה עברו לילות באש וסכינים, פה שוכנים ביחד עצב ותפארת, משוריין חרוך ושם של אלמוני. לאלמוני יש שם? אין, אבל אנחנו בנקודת מגע כזאת שהיא מורכבת. והשיר עוד ממשיך וממשיך, ומסתיים ביום אביב יבוא,
ורקפות יפרחנה, עודם כלנית בהר ובמורד, זה אשר ילך בדרך שהלכנו, אל ישכח אותנו, אותנו באבל ווד. האיש הזה שכביכול התחיל את השיר לספר לנו שהוא הולך כאן, כאילו הוא מספר על הרעים שלו שנפלו, פתאום בסוף השיר הוא הופך להיות חלק מהם. אל ישכח אותנו, אותנו באבל ווד. והציווי הזה לזכור, אל ישכח, לא רק לזכור, גם לא לשכוח, אל ישכח אותנו, אותנו באבל ווד, הוא ציווי שאנחנו מכירים אותו מהרבה תרבויות, במקומות, בקברים, ציווי, הנה אנדרטה בנגב, ההלך ברדתך לנגב, זכור אותנו. יש איזה ציווי של זיכרון, ציווי להניח אבן, והציווי הזה, אומר חיים גורי, הוא בזמן שהפרחים פורחים, בזמן שהכל מתחדש. הפרחים והזיכרון והנופלים ישולבו בעוד שיר של חיים גורי. רגע, נשמע כמה צלילים, כי אי אפשר שלא. מתנצלת על מה שאני עושה עכשיו. אני מתנצלת כי אני צריכה כבר לחתור לסיום, ואני כן רוצה להזכיר עוד כמה שירים שאני מרגישה שאני לא ישן טוב בלילה אם לא. אז עוד ביטוי מדהים לשילוב הזה בין הנופלים לבין הפרחים הוא בשיר הרעות. כי רעות שכזאת לעולם לא תיתן את ליבנו לשכוח, אהבה מקודשת בדם, התשובי בינינו לפרוח. השיר הזה שנכתב כשנה אחרי תחילת המלחמה, בסופו של מבצע יואב בנגב, חיים גורי היה מחטיבת הנגב. רבים מחברים אותו לחטיבת הראל, בגלל באבל ווד הוא היה מחטיבת הנגב, מ"פ בחטיבת הנגב. הוא מחבר את הרעות לפריחה. לא בכדי, הספר שהוא יוציא ב-49 ייקרא פרחי אש. האש והפרחים משולבים גם יחד. החיות הזאת שהאדמה קיבלה מאיתנו היא זאת שתצמיח את הפרחים. אם אנחנו מדברים על דרומה, אני רק אזכיר שיר אחד, אני מרגישה שלא רק חיים גורי כתב את שירת מלחמת העצמאות, אני רוצה להזכיר שיר אחד נפלא שנכתב לפני יציאה של חבר'ה לקרבות בדרום. ממש עשו להם טקס יציאה בתל אביב, ולכבוד אותו טקס במלון ירדן שהיה פעם בתל אביב, ביקשו מחיים פיינר, מחיים חפר, שיכתוב שיר, והוא כתב את הקרב האחרון. עכשיו הקרב האחרון, שיעורי הבית שלכם, כן, שימו לב שיש לביטוי הזה שני מובנים. יש קרב אחרון, האיש נפל בקרב, ויש את הקרב האחרון שתסתיים המלחמה. ועל התפר הזה, בין אלה שישלמו את המחיר, לבין השאיפה לכך שהקרב יהיה קרב אחרון, שם מתחולל השיר הזה, השיר הנפלא, שהלחין משה וילנסקי. אני חייבת לסיים בשיר אחד, והייתי צריכה לבחור את השיר האחד, והנה הקדמה לשיר הזה, הנה מחברת שירים של חיים גורפינקל. מחברת השירים הראשונה שכתב ומילא חיים גורפינקל, אותו חיים שלימים יהיה חיים גורי. למטה, אתם רואים כאן באותיות שלו, הוא כתב, כי שערת עליי, לנצח הנגנך. הוא צוטט את אלתרמן. הוא צוטט את אלתרמן, וחיים גורי, שבאמת רק לפני כמה שנים הלך לעולמו, נאמר עליו, אשתו אמרה לי את זה באיזה פעם שנפגשתי איתה, שהיו אומרים על בעלה שאם יהיה אסון וכל מה שאלתרמן כתב בכל הספריות בעולם יימחק, אין מה לדאוג, יש את חיים גורי שזוכר את הכל בעל פה. כן, הוא זכר את כל השירים של אלתרמן, והוא זכר אותם בעל פה. יש משהו באלתרמן שגרם לאנשים לייצר שירים.
ואם אנחנו מדברים על מלחמת העצמאות, אולי השיר של מלחמת העצמאות, ואולי השיר של מתן אלתרמן, נכתב בתחילת המלחמה, כמו שנראה עוד רגע. בחפתת בנובמבר 1947, באו מאשרים על תוכנית החלוקה, עומדת לקום כאן בין היתר מדינה יהודית. למחרת, שני אוטובוסים מותקפים, באיפה שהיום הכניסה לנחלים, אני בת מושב נחלים, אז אני תמיד מתגאה במרחב הזה, שם מתחילה המלחמה. שם מתחילה המלחמה, אבל יש כאן מלחמה שהתחילה, ויש כאן הכרזה של אום שמכריזה על מדינה שבדרך, וכולם מצפים לראות מה אלתרמן יכתוב בטור השביעי שלו על הימים האלה. ואלתרמן מפרסם שיר בחמישה בדצמבר 47, שיר בשם ויהי ערב. איך אומרת המורה לאימא של הילד בכיתה ג', הוא ילד חמוד, יש לו פוטנציאל. איך אומרים אלתרמן, כתבת יפה, אבל יש לך פוטנציאל יותר. והשיר הזה שמתפרסם, השיר הראשון אחרי חפתת בנובמבר, קצת מאכזב את הקהל. הוא שיר, יש לו משמעות, ויהי ערב, אנחנו נשלמים בראש, ויהי בוקר, אנחנו במלחמה, יגיע שלום. יש כאן הרבה דברים, אבל מאלתרמן אנחנו מצפים ליותר מזה. אז נו, אלתרמן, תביא לנו איזה שיר, התחילה מלחמה, הכריזו באום, תביא איזה משהו. שבוע אחרי זה, אלתרמן, בעיתון דבר, לא מפרסם שום דבר. שום דבר בעיתון דבר. מה קורה? אנחנו מצפים לשמוע את אלתרמן. הטור השביעי, כולם ציפו לראות מה אלתרמן יגיד. ויש כאלה שאמרו שהשקט הזה בשבוע הזה שאחרי זה, היה השקט שלפני הסערה. הוא הכין את הקרקע לשיר הבא. ושבוע אחרי זה, הוא יפרסם את השיר שלו. השיר מגש הכסף. שעיתון הסתיים. והשיר הזה שכל כך מתחבר לנו אולי לסוף המלחמה, כי הוא מתחיל במילים והארץ תשקוט, נכתב בעצם בשבועות הראשונים ראשונים של המלחמה. והארץ תשקוט, ואני מסיימת עם זה, והארץ תשקוט, סליחה, שלוש נקודות לפני זה, אנחנו בהמשך של איזה משהו. והארץ תשקוט, אין שמיים עודמת, תעמעם לאיטה על גבולות השנים, כמו סוף של סרט שהשדה הקרב בוער, ואומה תעמוד, קרועת לב אך נושמת, לקבל את הנס, נס תרתי משמע חברים, נס דגל ונס. את הנס האחד אין שני, כי לטקס תיקון, היא תקום למול סהר. למה למול סהר? גם כי חשיכה, אנחנו בימי קרבות, וגם כי, כן, סמל האסלאם, היא תקום למול סער, ועמדה למולם אותה חג ואימה, אז מנגד יצאו נערה ונער, ועתת יצעדו הם למול האומה, לובשי חול וחגור וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך ואחרש, לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים את עקבות ליל הפרח וליל קו האש, יום הפרח וליל קו האש, עייפים עד בלי קץ, וזה בטח דברים שגם יבואו לידי ביטוי בספר, נזירים ממרגוע ונוטפים תללי נאורים עבריים, דום השניים יגשו ועמדו לבלין נוע, ואין עוד אם חיים הם או אם ירועים. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו, ונפלו לרגלה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. חברים, אלה היו 60 שניות על השירים המעצבים של המלחמה הזאת, על המת והחי, על הדמדומים, על העיצוב של ערכי הלחימה, ועל הבנת הקורבן שיצמיח לנו את הפרחים, את המציאות היומיומית, והשאר יסופר בתולדות ישראל. אז תודה שהזמנתם אותי, תודה אביחי על הספר, תודה לכם. בריאות לכולם.